אנחנו שמחים לבוא ולחנוך כאן מקום מדהים. מתחם שמיים כמובן, כן. מתחם שמיים, גם סוג של אמפי במעלה אדומים. אני חייב להגיד לך, תראה, אני פעם ראשונה פה, אני מבין שאנחנו חונכים היום בהופעה הראשונה, הופעת קפסולות, והמקום נראה פשוט מדהים, מדהים. בוא נגיד שההופעה הולכת להיות עוד יותר מדהימה, עם מקום. בהתאם למקום. ואנחנו באים כאן לעשות שמח, ותמיד אנחנו נרגשים במיוחד אחרי כל כך הרבה מספר חודשים שהיינו ללא במות. יובש, אפשר לקרוא לזה. אז אנחנו כאן עם הנגנים וגם עם הצוות במה. כשיש ערב כזה, זה חגיגה גם לכיס של האנשים שעובדים ומחכים לפרנסה, וישועה, כמו שאומרים, כי זה היה חסר לכולנו, וגם לנשמה. אנחנו כאומנים, זה חשוב לנו לנשמה. קודם כל, לפני פרנסה, בתקווה להמון המון מופעים פה במקום הזה, כי באמת, המקום הזה ויזואלית לפחות, גם בסאונד, מדהים. וזה הולך להיות מרתק. והכי חשוב, הכי חשוב, זה שכשאנשים יהיו פה עכשיו בהופעה, שיהנו, שיתעינו את הנפש כמו שאנחנו מתעינים, וגם האומנים שיגיעו לכאן אחר כך שיסמכו ויסמכו הם בעצמם. ומה שחשוב, שאם אתם באים לשמוח וגם לתמוך באומנים בזה שאתם מגיעים להופעות, חשוב להישמע להנחיות. בדיוק. כי ברגע שהקהל לא נשמע להנחיות, אז אלו שלמעלה רואים ואומרים, אוקיי, יש בלגן, אז בוא נסגור. אז אנחנו משתדלים לבוא ולשמח אתכם, ואתם תשמחו, ובמקביל גם תשמעו להוראות. אז יאללה, קדימה, בוא נכנס עוד שמח. עשה זה, או לילה לילי, לילה נוגע פלא, או לילה לילי, מלילות האלה. רק משמחות ושנה טובה מהפרויקט שרביבו. עד שמח. הערב זה הערב הראשון שאנחנו החלטנו לחזור טיפה לשגרה, לתת לתושבים שלנו גם בידור, לנשום אוויר צח כאן מתחת לשמיים היפים שלנו. רצינו מצד אחד לתת את הבידור ונופש ונעימות לתושבים, מצד שני אנחנו פחדנו שפתאום כאן הקורונה תשתולל. לכן ביקשתי מכולם לשמור על הכללים. ברגע שאנחנו נשמור על הכללים האלו, נשמור על הבריאות שלנו, על הבריאות של הילדים שלנו, על הבריאות של ההורים שלנו, ובכלל על קהילה יפה ומסודרת. שיהיה לנו ערב טוב, ושיהיה לנו שנה טובה ומבורכת.